אני נוסע לרחובות לפגישה, ואני נזכר בימים שהייתי חייל, גם בסדיר וגם במילואים, שהייתי נוסע לתל נוף. אלו היו ימים מדהימים, מלאי תוכן, והייתי מאוד מוערך על ידי מפקד הבסיס ומפקדי הטייסות של תל נוף. כן, זה זיכרונות טובים. ולעומת הנסיעה באותם זמנים שהייתה בבוקר מוקדם, שהייתה מלאת פקקים, עכשיו בשעה 9:40 אני ממש נוסע ללא פקקים וממש כיף לי. שיהיה לכם יום מקסים, סוף שבוע נפלא, ואל תשכחו לעשות ואהבת לרעך כמוך ונתינה ל...